שירי הבקיאות, דיסק מספר 3. בשיר הבא נלמד על הזוגות ותקופתם. אלו הם הזוגות, יוסף בן יועזר ויוסף בן יוחנן, יהושע בן פרחיה וניתאי הארבלי, היה יהודה בן טבאי ושמעון בן שטח, שמעיה ואבטליון, הלל ושמאי. בבית שני היו, בירושלים חיו, ראשי הסנהדרין היו, 250 שנה ערכו. בבית שני היו הזוגות, בירושלים חיו הזוגות, ראשי הסנהדרין היו, 250 שנה ערכו. הצטרפו אליי. אלו הם הזוגות, יוסף בן יועזר ויוסף בן יוחנן, יהושע בן וניתאי הארבלי, היה יהודה בן טבאי ושמעון בן שטח, הלל ושמאי. בבית שני היו, בירושלים חיו, ראשי הסנהדרין היו, 250 שנה ערכו. בבית שני היו הזוגות, בירושלים חיו הזוגות, ראשי הסנהדרין היו, 250 שנה ערכו.